כאן? כן? זהו היה. טוב, ערב טוב לכולם. קודם כל אנחנו נתחיל להגיד תודה רבה לרצות פוקס נאמן של להרחיב כאן את עמודת דברי אופק. אני אגיד גם שתי מילים על העמודה, קצת יותר משתי מילים. אז בתחילת השנה הקמנו את עמודת דברי אופק, שגם הצגנו אותה עכשיו בערב 10 שנים ליחידת אופק. והמטרה שלנו בעיקר זה לקדם את בוגרי היחידה, ליצור נטוורקינג ולטפח את האנשים שגם אחרי שהם יוצאים מהיחידה וליצור איזושהי מעטפת. זאת אומרת, גם הייתה לנו משפחה כשהיינו ביחידה, שיהיה לנו משפחה גם אחרי שאנחנו עוזבים את היחידה. וחשוב מאוד גם לשמור את הקשר ההפוך. גם להכיר את מה שהולך כרגע ביחידה וגם להכיר את האנשים, בסופו של דבר זה בין איזושהי מוטציה. אוקיי? תמיד אנחנו מגיעים לסיטואציה שאנשים משתחררים, וגם כדי להכיר להם מה קורה בחוץ, וגם כדי להכיר מה קיים ביחידה. אז זה קצת על העמקה, ואני רוצה להציג את אייל בר-צבי, שהוא שותף בהרצות פרוקס נאמן, ויגיד כמה מילים. תודה. אז שלום לכולם, ואנחנו שמחים לארח אתכם פה. זה מצחיק ששמתי פתק, כן, זה לא שאפשר לקרוא אותי ולחשוב שאני לא... אבל... האמת שלא הייתי צריך להיות עורך דין. האמת שאני בכלל למדתי מתמטיקה במדעי המחשב. ואז אמרתי, אני לא רוצה לעבוד כל היום במחשב, אני כמו משפטים וכלכלה. כמובן שמאז אני כל היום במחשב. אבל יצא לי לפגוש הרבה חברות והרבה רעיונות יפים. אני שותף פה בהייטק ובמיסוי הבינלאומי, כך שחברות שצומחות, אני גם מטפל להן בדברים אחרים. וחלק מהן אפילו עוסקות בביג דאטה. האמת שכל מה שקשור איכשהו לתכנות, אז אני ישר אוהב את זה ונהיה סוג של פרודקט מנג'ר שם בהתנדבות. המשרד עצמו, משרד הרצוג, הוא המשרד הכי גדול בארץ. יש לנו מחלקה לכל בעיה, יש לנו מחלקת סייבר, מחלקת פרייבסי, מחלקת אינטרנט, מחלקת גיימינג, שמטפלת גם בפורקסי. מחלקת עבודה, מחלקת אייפון וכולי. אנחנו חושבים היום למשרד הקרובה, וצריכים כל היום מפרסים וכולי, זה כמובן עולה לנו בהרבה שעות עבודה, אבל אני לפחות אוהב את העבודה, זה בסדר. רציתי להגיד כמה מילים על איך מהצד שלנו מתייחסים לכל הנושא של ביג דאטה. כי לביג דאטה זה כאילו מוסכמה שיש המון דברים טובים, כן? ביג דאטה בתחום הרפואה זה יתרון, וביג דאטה בתחום התחבורה זה כמעט תמיד. יתרון, וגם בתחומים אחרים. אבל אנחנו לאט לאט נחשפים לכל המאמרים וכל המהלכים של מדינות שבקומה של אנשים פרטיים שמוטרדים איזה מדיה מוטרדים. הם מוטרדים מהפרייבסי ומהאונרשיפ על המידע. כי ביג דאטה שעושה שימוש במידע האישי שלנו, בין אם זה חברות שקוראות את המידע, בין אם זה חברות שאחר כך הן מרקט פלייס למידע, היום נמצאות תחת פיקוח מאוד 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 גדול. למשל, חברה שאני מייצג אישית, עכשיו מוכרת לחברה אמריקאית, אני מניח שלא שמעתם לא על זאת ולא על זאת, אבל שתיהן קורות מידע, ולמעשה, אם יש לכם אנדרואיד להבדיל מאייפון, אז סביר להניח שהחברה הישראלית הזאת שאני מייצג, מותקנת אצלכם בלי שתדעו. האמת, אצלכם צריכים להגיד ברבון מוגבל בלי שתדעו, כן? אתם אמורים לדעת, אבל יושבת שם קורה מידע, ולאחר מכן מוכרת אותו, כאשר כמובן, המגבלות היום זה על מה מותר להעביר, מה אסור להעביר, איזה מידע הוא מזהה וכו'. הדבר הזה הוא לא עוצר פה, ובאירופה ספציפית מאוד מוטרדים מהנושא. לפני משהו כ-3 ימים הודלף נייר שבעצם מסכם את העמדה החדשה ואת הרגולציה החדשה שתהיה באירופה לגבי שמירה על מידע. ודאטה פרוטקשן, ושם בעצם מדברים על שתי סוגי מהפכות שנוגעות כל הזה בביג דאטה. האחת זה, הולכים להטיל אחריות לכל ה-supply chain, לכל האורך, זאת אומרת, גם אם אתם רק האגרגטורים, גם אם אתם רק עושים את האנליזה, אבל ודאי אם אתם הקוראים או עושים שימוש במידע, רוצים להכיל אחריות על כל השרשרת, כן, מה שלא עשו באינטרנט, מה שלא עשו במקום אחר, רוצים לעשות בנושא של פרטיות. ובנוסף, הכנסות יכולים להגיע
זה מספר קצת מפחיד מהצד שלי, כן? 4% מהמחזור. 4% מהמחזור, כנס מאוד מאוד גדול. עכשיו, דבר אחר שאנחנו מדברים עליו באירופה זה למשל ליצור תחרות. למשל לעשות עוד גוגל, כן? למשל לעשות עוד פייסבוק, כדי שהדבר הזה ייצור תחרות על מי מיטיב יותר עם זכויות המשתמשים, אגב בעיניי זה שטות מוחלטת, כן? זה יהיה race to the bottom, לא שום דבר לטובת המשתמשים, אבל שם מדברים על זה, בהקשר של איזה הטבות אפשר לתת לגופים כאלה שרוצים להיות כמו אלה, אם הם באמת ייטיבו בנושא הטנטופיוז והפרייבסי פוס שלהם וכו'. עכשיו, מהצד המשפטי, וזה דבר כמו שאני אגיד, העניין הוא שגם המידע שאנחנו משתפים, אנחנו חושבים שהוא לא מזהה, בסופו של דבר, הוא כן יהפוך להיות למזהה, או לפחות יכול להפוך להיות למזהה, ונסתכל למשל על נטפליקס, כן? שפרסמו בלי שמות, אבל כן, איזה סרטים ראו אנשים מסוימים, אז אם הלכתם וחיפשתם מי נתן ביקורות לסרטים האלה, יכולתם לעשות קורלציה די טובה מי האנשים עצמם, ועל זה הם כמובן חטפו תביעה. במקרה אחר שדווקא קשור לפן השני, ופן נוסף שהיה מדבר את הדירקטיבה החדשה של ה-EU, וזה שאתה צריך להיות מאוד מאוד ברור בקונסנט שאתה מבקש מי המשתמש. זה היה מקרה של בר-זבי נובל לפני משהו כמו שנה, שהוא לא כך דיברו עליו, אבל זה היה, הם חטפו שם בתביעה די הרבה כסף. הם נסמכו על איזשהו תנאי בטנטופיוז שלהם, ובית המשפט קבע שמכיוון שהטנטופיוז שלהם היו למטה, ורוב היוזרים לא היו ללמד למטה, אז זה חסר תוקף, הם עסקו לטובת התובע. אז אנחנו רואים שהדברים האלה הולכים, תופסים משקל הרבה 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 יותר גדול, מניח שהם שימשיכו ויתפסו, אבל עכשיו סיימתי עם הצד המשפטי, נעבור לשמוע דברים יותר מעניינים. דמי.